חזק ברוך למורנו הרב שליטא, דברי אלוקים חיים, דברים היוצאים מן הלב ונכנסים אל הלב, שזה העיקר, ולעובדו בכל לבבכם. איזה עבודה שהיא בלב, לאדם שמכניס את תוך דברו. מורי ורבותיי, דבר בעיתו מה טוב, היום מדבר בנושא ברקים ורעמים. שאדם רואה ברק, שאדם שומע רעמים, איזה ברכה הוא צריך לברך, כמה פעמים ביום הוא צריך לברך הזה, ומתי קורא את הברק, מתי קורא את הרם, ואם שכחת לברך, ואם אדם היה שוכב במיטתו, והנה הוא שומע את הברקים ואת הרעמים, האם הוא יכול לברך או לא. נקדים את דברי הגמרא במסכת ברכות דף נ"ד, את המשנה. ראשית כל, מה זה ברק? ברק זה האור שרואים, והרעם זה הבום ששומעים. ברקים ורעמים. עכשיו, מה קורה קודם? הברק או הרעם? מוריי ורבותיי, הברק, ידידי, אומרת הגמרא, באותו הרגע שניהם נעשים. אז למה אתה רואה מר יזדי את הברק ואחר כך את הרעם? שמהירות האור חזקה ממהירות הכל, מהירה ממהירות הכל. יפה מאוד. אז לכן, כשאדם רואה את הברק, הוא מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית, ולאחר מכן, כשהוא שומע את הרעם, הוא מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. יש טעות שהמון העם טועים בה. מה הם עושים? ברוך עושה מעשה בראשית. ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם. הגמרא אומר, נוסד ברכות דף י"ב, כל ברכה שאין בה שם המלכות אינה ברכה. אם אדם אומר, ברור שהקונה מדברו, ברור בורא מיני מזונות, הוא יצא את החובה, הרי זה גזלן, כאילו אכלת בלי לברך. בדיוק ככה, מוריי ורבותיי, לעניין ברוך עושה מעשה. מה זה, מה זה הקיצורי ברכות האלה? מאיפה הדבר הזה בא? אז בא אחד, טוען לי, אומר לי, הרב, היום לא נהגו לברך את הברכה הזאת. בגלל שעדים, אנשים לא יודעים את ההלכה, לכם לא מבחינים, לא שבאמת הם צודקים. תראו גם מורנו רבנו, מרן רבנו עובדיה בספרו החזון עובדיה ט"ו בשבט, מלכות ברכות. מביא את זה שזה מנהג טעות. זה שאנשים לא יודעים את ההלכה, זה לא מה שבאמת ככה ההלכה. אז לכן נשים לב. עכשיו אנחנו מתחילים את ימי החורף, לילות החורף, כי הם דברי המדרש, איך קוראים ללילות החורף? יפה מאוד, חזק ברוך, לילות הזהב. למה? ככה האדם יכול יותר ללמוד תורה בשקט, בשלווה, פחות בחוץ, יותר בפנים הבית, קר. לילות הזהב, מוריי ורבותיי, אז אכן אדם צריך עכשיו לדעת ההלכות. אתה רואה את הברק, את הפלש, שזה האור הזה, אתה מראה ברור את השם כמלך העולם עושה מעשה בראשית. ולאחר מכן שאתה שומע את הרם, את הבום, מראה ברור את השם כמלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. והשאלה שנשאלת, כמה פעמים ביום מברכים את הברכה הזאת? היה מלא ברקים ורעמים. האם יבהר על כל פעם שהוא רואה ברק, כל פעם שהוא שומע את הרעם, או פעם אחת על כל הפעמים? חזק וברוך, כותב הריב"ש, הגאון רבי יצחק בר שלשת, לא מברכים את הברכה הזאת אלא פעם אחת ביום. בירכת פעם אחת, זה פתר לך עד למחרת. ברקים, אתם יודעים, הייתי גר בצפת, היה לנו שיעורי תורה ברמת הגולן, שם בבסיסים, בקצירין, יש שם קצירין למעלה למעלה, שם היה מלא מלא ברקים, מלא בלי רעמים, היה מלא פלש, היית רואה, ממש היינו רואים מלא, בלילות שהיינו הולכים לתת שיעורים בקצירין, לרמת הגולן, לא מברך, פעם אחת ביום, זה פתר את כל הפעמים, אחרי זה גם את הברקים ורעמים, מברך פעם אחת ביום. אלא אם כן, כותב הריב"ש, כמו שהשבוע שעבר בדיוק, שהיה ברקים ורעמים, וירד גשם, פתאום פסקו הגשמים, והתפזרו להם העננים, ולאחר מכן נהיה מהפך, עוד פעם פתאום, בום, ברקים, רעמים, גשמים, כיוון שנהיה סילוק, לא נהיה מעונן, נהיה חום, מהשמש, ולאחר מכן עוד פעם חזרו הברקים ורעמים, כאילו זה משהו חדש. בכזה מקרה, יהיה לברך פעמיים ביום ברקים וגם על הרעמים.
עכשיו, מורי ורבותיי, שימו לב שאת הברכה הזאת צריך לברך מיד שאתה רואה את הברק, מיד שאתה שומע את הרעם. אם יעבור זמן תוך כדי דיבור, לא, אסור, אי אפשר לברך. צריך מיד את הברקים ורעמים. מעשה שהיה נורא ונשגב עם רבי פנחס צדק, שהיה מגדולי טוניס. אתם יודעים, פעם מי שהיה רוצה ללמוד תורה, לא היה כמו היום, כל מקום יש לך ישיבות, כוללים, תלמודי תורה. אברכים, היום ברוך השם, מה נשיב להשם על הדור היפ, שהשתבח שמו, נתן לנו כזו מתנה שבכל מקום בעולם, במיוחד בארץ הקודש, ארץ ישראל יש תורה. אתם יודעים, תלכו לאשקלון, תלכו לאילת, תלכו לדימונה, לאיפה שאתם רוצים, ישיבות, תלמודי תורה, כוללים, אברכים. אני לא אומר לכם מה ששמעתי, מה שאני רואה במו עיניי, כל זה מזדקף לזכותו של מורנו ורבי ומען רבנו עובדיה עושה לזכותו להגיע עלינו, אמן. יעשה מסות נפש, שבכל מקום יהיה בעלי תשובה, שיהיה חוזרת. אתם יודעים, באילת יש למרן ראש הישיבה רבי ראובן אלבז, למעלה משלוש מאות תלמידים בתלמוד תורה. ויש שם גם כולל, וישיבה קטנה, ישיבה איזה, וגם ישיבה שחוזר בתשובה. קריית שמונה, אתם יודעים, בקצה הארץ, גם שם יש שם תלמוד תורה של 400 בנים, וברוך השם עם הסמינר בנות. מי יאמין? פעם זה לא היה. אדם שהיה רוצה ללמוד תורה, בכל עדות המזרח, בכל מזרח התיכון היה מקום אחד. מה, איפה? בג'רבה, בתוניס. ג'רבה זה הייתה עיר החכמים, שכל מי שרוצה ללמוד תורה, מעירה הולך לג'רבה, לתוניס. שם זה היה מקום החיים. אחר כך במרוקו, אחר כך זה גדל, כן? אבל שם היה מקום, גם אצל ארצות אשכנז, לא היה בכל מקום. רבי שלמה קלוגר מספר על עצמו בהקדמה לספר חסד לאלפים, אתם יודעים, אחוזי מלובלין, הוא גם שם מספר על עצמו איזה מסוד נפש, שהוא הלך למדינה רחוקה שהקימו את רצחו אותו בדרך כדי ללמוד תורה בעיתון נער צעיר. אחוזי מלובלין, רבי שלמה קלוגר עוד. אז זה היה מעשה נורא ונשגב בתוניס עם רבי פנחס צדק, שהיה יום והיה לו ישבוטו. כל הזמן מנצל את הזמן ללמוד התורה הקדושה. היה יושב, יושב, בשעות הקטנות של הלילה. בשעות הקטנות של הלילה. היה יושב ועוסק בלימודו. פעם לא היה כמו היום מנורות, פלורוסנטים. הכל היה נרות. והנה בשיא העומק שרבי, פנחס צדק, שהיה מגדולי טוניס, היה לומד, פתאום טראק, נכנס איזה רוח אחד, חיפתה לו את כל הנרות. איזה צער גדול נהיה בתוך ליבו, איזה כאב גדול, איי איי, תראה מה נהיה, תראה מה נעשה. הנה באי אחר הדברים האלה, רוצים להמשיך ללמוד תורה, אין לו אור, כלום, איך הוא יראה? פתאום נזכר שלידו יש מקום של בית מאפה, מאפייה, ששם במאפייה, אתם יודעים, בדרך כלל הם עובדים כל הלילה, כדי שיהיה מוכן הלחמים לעל הבוקר, בגלל שאנשים בדרך כלל צריך את הלחם מיד בתחילת הבוקר. מה זה עזור שהם פתאו את החנות בבוקר? והנה נזכר שיש שם, והנה הוא הולך לשם, הוא רואה שם איזה גוי אחד, ניגש אליו, אומר, חביבי, יש לך פה אש בתנור, אתה יכול להדליק לי את הנר? אמר לו הגוי, בטח, בשמחה ובאהבה. לקח אותו הגוי, הדליק את רבי פנחס. רבי פנחס לקח את הנר, רק בא, נכבה הנר, רוח, היה רוחות חזקות בחוץ. לא נעים לו, למה? הגוי חצי מנמנם, חצי ער, לא נעים לו להעיר אותו כל פעם. עוד פעם! ניגש אל המחילה, שאני מפריע לך, אתה יכול עוד פעם להדליק את הנר, פשוט נכבה לי. הגוי קצת מסכן, טוב, יאללה, תביא. עוד פעם הדליק לו, אבל בפעם הזאת נזהר, שלא יהיה פשלות, שלא יהיה לו נעים. רק בא להיכנס, עוד פעם נכבה לו. עכשיו הוא לא יודע מה לעשות, פעם השלישית, מסתכל עליו, עכשיו הגוי כעס עליו. אבל מרוב שהוא היה תאב ללמוד תורה, אמר לא צריך בושה, לא צריך כלום, ילך לדבר עם הגוי. ישר הגוי ראה, נו מה קרה עכשיו? אמר, מחילה עוד פעם נכבה. אמר, אתה יודע מה? פעם, אני אדיקה פעם שלישית. אבל בתנאי אחד, מה? שאני אקח את זה לבית. שאם אתה תיקח, תבוא לי פה עוד איזה 10,000 פעם. אני אקח את זה לבית. טוב, אמרו, תודה רבה. ובאמת אותו הגוי הדליק, לקח את זה בזהירות לאט לאט, הופ, עד שהגיע לאותו המקום. הנה שהוא הגיע לשם, בא ללכת. אומר לרב, תברך אותי.
עזרתי לך. הרב אמר לו, מה אתה רוצה אני אברך אותך? מה גוי רוצה שיברכו אותו? כסף. אמר, אני רוצה להיות עשיר, אני אוהב כסף. אמר לו, אני אברך אותך שתהיה עשיר הגדול בכל טוניס. ככה אמר לו הרב. כל טוב שלום. עברו הימים, עברו השנים, הרב הגיע לגיל 70. והחליט לעלות לארץ הקודש, ארץ ישראל. איפה הוא הגיע? לנמל, פה בעכו. פעם לא היה מטוסים, כל היה בנמל. רוב! הגמרא אומרת, גם הסרט כתובות דף י"ב, בעמוד האחרון, רוב אלו שהיו באים לארץ ישראל, איפה הם היו באים? או לעכו, ליפו, בתל אביב. נמל עכו ונמל עפו, יפו. תלוי מאיפה היו. טוניסים, מרוקו, כל אלה היו מגיעים לעכו, לנמל. והרב הגיע עם תלמידיו לעכו, לנמל, שהוא עלה עלייה מטוניס לפה לארץ הקודש. והנה פתאום הוא רואה איזה גוי אחד גבוה, מכובד, מתלווים אליו כל מיני אנשים, משתחווה לרב, ובא לקראת הרב. הרב אומר, אוי ואבוי, מה הוא רוצה? מה הוא רוצה? מה הוא מבקש ממני? ישר הוא רואה, מסתכל עליו, הרב משתחווה לרב, אומר לרב, הרב זוכר אותי? אמרו, לא, מחילה. אומר, הרב, אתה זוכר שפעם אחת היית בג'רבה, בטוניס, והיית לומד תורה באמצע הלילה, ונכבל לך הנרות, ובאת לאיזה גוי אחד שהדליק לך, אמרו, כן, כן, אמרו, זה אני. והרב ביאר אותי שאני העשיר הגדול בכל טוניס. אמרו, נכון, אמרו, זה התקיים. אז שואל אותו, מה עשית שאני לא עשיתי? אמר לו, שבועיים מאז שהרב ביאר אותי, בא אליי איזה אדם אחד ערירי. אדם בלי אישה, בלי ילדים, בלי כלום. אמר לי שיש לו מרתף של מלא אבנים טובות ומרגליות. של מלא אבנים טובות ומרגליות. והוא רוצה שאני אבוא ינקה לו את כל האבנים טובות ומרגליות האלה. ואמר לי, עבודה של חודשיים, תקבל משכורת של שנה. העיקר תבוא אצלי. אבל כל זה בתנאי אחד, מה? שלא תדע איפה נמצא המרתף הזה. אמר, אז איך אני אבוא? אמר לו, אל תדאג, אני אקח אותך. כל יום אני אבוא לבית שלך, אשים לך סדין על העיניים, אקח אותך מהבית עד המרתף. וגם בחזור, אשים לך סדין, עד חזור עד ככה, לא תדע, לא הלוך ולא שוב, כמו שעושים בשבק, שלא רוצים שידעו כל מיני דברים, כל מיני חשודים למיניהם, עושים להם ככה, שלא ידעו איפה יש מקומות, לא ידעו איפה יש כל מיני דברים. אמר לאותו הגוי, לאותו אדם הערירי, מה אכפת לי? מה שאתה רוצה תעשה, העיקר תביא לי כסף. והתחיל לעבוד שם, כל יום היה לוקח אותו, מחזיר, מנקה, מנקה, סוף היום, בשעה 6 בערב, מחזיר אותו. ככה כל יום. אחרי חודשיים הביא לו משכורת של שנה שלמה. כל טוב שלום. אבל עדיין, מזה הוא לא התעשר. עברו 4 שנים מאז, יצא קרוז באותה המדינה. אדם ערירי, בלי אישה וילדים, מת מן העולם. וישח הרב בית, ולכן כל הבית הזה המדינה החליטה למכור את זה לאנשים שמתחת לקו העוני. אותו הגוי מסכן היה עני מרוד, אמר וואי אין לו דירה, יש לו אישה ילדים, מה יעשה? אולי עכשיו תני איזה בית. בא לשם, רואה הכל נזילות, הכל נאופש, כל הנפש. אמר רק על השיפוט הזה צריך להשקיע מלא כסף, אז מה זה עזור שאני אקנה בזיל הזול? בא ללכת משם, פתאום מה הוא רואה? בצד הבית, הוא רואה את הפתח של המרתף, ששם היה נכנס כל יום, היו מכניסים אותו. אומר, זה הבית שהיו מביאים אותי לפה. זה המטמון, פה המקום שהיו מורדים אותי למרתף. אמר, כמה שרוצים אני קונה. ובאמת אותו הגוי הלך, כמה כסף שביקשו, הלך קנה את כל הבית. שקנה את הבית, פתח את המרתף, ונהיה אחד העשירים הגדולים בכל טוניס. קיבל את כל המטמול, אמר לו רבי פנחס צדק, מגדולי טוניס, תזכור, כל המכבד את התורה, גופו נעשה מכובד על הבריות, כל מה שזכית לכבוד הזה, זכות זה שכיבדת את התורה, שזיכית אותי ללמוד תורה. מוריי ורבותיי, למה אני אומר את זה? כמה מוסר עסקנו צריכים לדעת בדור שלנו פעם, מי שרוצה להחזיק את לומדי תורה, זה היה קשה. היום, האברכים באמת, זקנים עם ישראל, אברכים בני התורה, כמה הם מקבלים משכורת בחודש? 2,000 שקל? 2,200? 2,200, זה מה שהוא מקבל כל היום, הוא לומד משעה 9 בבוקר עד 13:00, ואחרי זה משעה 15:00 עד 18:00, בסך הכל 2,000 שקל. 2,200, אם זה כל אלה שמפנקים אותו, כולל הדתות, כולל הכל.
אדם עכשיו לוקח כסף, נותן לאדם שלומד תורה, הולך לראש כולל, אומר, תוסיף עוד דרך לכולל שלך, עליי. אני כל חודש נותן את זה. תדע לך, אתה מכבד את התורה, השם מכבד אותך, אתה תצליח, פתאום יבוא לך ברכה, אתה לא תבין למה, אתה לא תבין מאיפה הישועה הזאת. השם, אבל השתבר, שומר ומלא החיים, זכור לך את מה שאתה עושה. כן, מוריי ורבותיי, כמה אדם צריך לדעת והשתדל בזה, ולהתעמד, במיוחד בדור שלנו, לתמוך תורה, לעזור לעמלי תורה. בקדם הוא יכול לעשות את זה בצנע הלכת. יש כאלה, הם טוענים את האומי, הרב, היום יש מלא אנשים שאינם ישרים. אתה ככה אומר, אין בעיה, אז איך תתן ישירות? היום ברוך השם, כל מקום בארץ יש אברכים שהם לומדים תורה. ואין אברך שהוא לא נזקק ברוך השם, מסכנים עם ישראל, משפחות ברוכות, קושי מביאים כמה שקלים לבית, והאישה קצת רובד. מה זה מספיק? 6,000-5,000 שקל בסך הכל הוא ואשתו ביחד לתשעה ילדים, 10 ילדים? מי זה עזור להם בכלל? שכרו אותו להם כבר 6,000 שקל. אדם שעוזר להם, שידע הוא מחבא את התורה. הוא עשה הכל בצנע הלכת, לא צריך לעשות בפרסיה, לא צריך. ואדם, ואותו אדם יזכור, שכרך יהיה שלם עם השם. אין דבר יותר גדול מזה. אמר מעונה של ישיבה רבי שלום כהן, זה יוצאי קודש ברכה, שעל ידי שאדם תומר באברך, הוא מרוויח שתי דברים. גם, מה הם שתי המצוות הכי גדולות? כותב רבי שלום ברוך חי, בספרו הזוהר הקדוש פרשת פנחס, שחסד קרוב לתורה. התורה אין דבר יותר ממנה. אין דבר שמשתווה לתורה, למצוות של לימוד התורה ותלמוד תורה כנגד כולם. כשאדם בא למוסיוב, שמע שיעור תורה, זה או. ואדם שהוא גומל חסד, זה קרוב. זה משתווה לתורה, זה קרוב מאוד מאוד לתורה. קרוב מאוד מאוד לתורה. כך כותב הזוהר הקדוש. פרשת פנחס. אז היה אומר מרן ראש הישיבה, רבי שלום כהן, ושאדם תומך באברך, הוא מרוויח את שתי המצוות הגדולות ביותר בעם ישראל, גם חסד, שעל זה נאמר צדקה תציל ממוות, שכותב הגר"א, הגאון מווילנה, אם הצדקה מצילה ממוות, כל שכן שמצילה את האדם מכל מיני חולאים ואסונות וכל מיני דברים לא טובים. ודבר שני, שאדם תומך באברך, הוא מזכה שבזכותו נעשה עמל תורה. זכותו! זוכר שמזכה אותו האל שבזכותך יש תורה, ולכן אדם, דור הזה מתנה גדולה של מתן, שאדם יכול בקלי הקלות להחזיק תורה בדור הזה, בקלי הקלות. כי ברור השם יש צמאון גדול ללמוד תורה, שיש ברור השם הרבה ירא שמיים, ברור השם מה אשיב להשם, אתם יודעים השם איתנו, רואים את יד השם איך שהקדוש ברוך הוא, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו ברוחניות, וגם בגשמיות, והקדוש ברוך הוא מציעו מידם, השם עושה איתם ניסים נפלאות, אדם צריך לדעת את זה. על ידי שאדם תומך תורה, על ידי שאדם עוסק בחסד, עליו נאמר, עול ועושר בביתו, וצדקתו עומדת לעד. מוריי ורבותיי, אדם ששוכב במיטתו, שוכב במיטתו, פתאום הוא שומע ברקים ורעמים. עכשיו, הוא צריך לברך על הברק, ברוך אתה השם מקים לך ומעשה מעשה בראשית ועל העם הוא צריך לבאר ברוך אתה השם מקים לך ומשכחו גבורתו מלא עולם. אבל מה הבעיה? הידיים שלו טמאות, הידיים שלו טמאות, ואסור לאדם לברך שום ברכה שידיו טמאות, נכון חכם דוד? מה תגיד? שילך לשטוף את הידיים? ריבונו של העולם, עכשיו אמרנו שצריך לברך מיד שהוא רואה את הברק, מיד הוא שומע את הרם, עד שיקום. בשאלה הזאת נשאל רבי חיים פלאצ'י, שהיה מגדולי טורקיה בעיר אזמיר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בשאלה הזאת נשאל רבי חיים פלאצ'י, והוא אומר שיתנקה, ינקה את ידיו במידי דמינקה. מה הפירוש? ישר בשמיכה או בקרית יעשה ככה ויברך. מיד. או אדם עכשיו שוכב במיטה שלו. עכשיו אחד הילדים או אשתו או מי שזה מבני הבית נכנס לשירותים. בירך אשר יצר. עכשיו אני רוצה לענות אמן, ואני שוכב במיטה בבוקר, דוגמה. ועדיין לא נתתי את הידיים. תנקה את ידיך ותענה אמן. סתם שתדעו מוריי ורבותיי. אנשים יש להם מחשבות בבוקר, כשאדם מתעורר, הוא שם את הראש שלו שהוא ער על המיטה, מתחיל המחשבות הרעות, מחשבות שליליות. מה יהיה? דאגות מיותרות.
כל מיני מחשבות שמעציבות את האדם. שימו לב למה שאומר האריזה, תקשיבו טוב מוריי ורבותיי. אדם מתעורר בבוקר, ואז מתחילים אותו המחשבות. והוא נהיה מאוד פסימי, המחשבות מאוד לא טובות. אומר האריזה, זה מחשבות של רוח תומה, שמעציבות את האדם. תראו כותב. מחשבות שמעציבות, עושה את האדם כאילו הכל רע. לכן הוא אומר, רבות מחשבות בלב איש, והצד השם יתקום. בוא נע, אל תיתן למחשבות שתתחילו לעוף לך בראש. תקום! לך תטול את ידיך. תקום, תראה, אתה מתחיל את האום, כאילו אתה תצחק על עצמך, מה המחשבות באו אליי פתאום? והוא אומר, אריזה, על זה נאמר, רבות מחשבות בלב איש, והצד השם יתקום. אדם שוכב במיטה שלו, סיפר איזה יהודי אחד ממושב אביבים, צפון. אומר לי הרב, הוא מתעורר באמצע הלילה, מבוגר. אומר, הוא עייף. פעם אחת הוא התעורר באמצע הלילה, הלך הלילה. זהו, מתעורר, אומר לי, לפעמים זה בשעה 3, לפעמים שעה 4, זהו, לא נרדם, לא נרדם. ואז הוא אומר, מספר, הוא דואג לילדים, הוא חושב על זה, חושב על ככה, חושב על בת שלו שהתגרשה. אמרתי לו, תקשיב, יש, היום MP3, כמו נגן, שאפשר לשים שם שיעורי תורה, הקלטות. היום... יש כאלה שיש להם את זה בכל מיני דיסקים, כל מיני פלאפונים, כל מיני דברים כאלה ואחרים. אמרתי, איך שאתה מתעורר, אל תעשה כלום, שים לך שיעור תורה. איזה רב אתה אוהב לשמוע? אתה רב יגאל כהן? אתה רב מרן רבנו עובדיה? אתה רב, איזה רב, הלכות של רב יעקב יוסף? איזה רב אתה אוהב לשמוע אותו? איך שאתה מתעורר בלילה, במקום להתחיל, אתה לא נרדם, נכון? מה עכשיו אתה לא גם, לא טוב שתקום, מה משעה שלפני מוקר, מה תתחיל להסתובב? איפה תלך? לא יודע, משובש? מה, יש מה שיעור תורה. אחרי זה יגיע, אני צריך להתפעל בנצח. אמרתי, אני מבטיח לך איך היו חיים מאושרים. אתה תראה שאתה לא תהיה מסויד בלילה. אתה תהיה איש מאושר ביותר. מוריי ורבותיי, תדעו לכם, אתם יודעים מי הביא את העצה הזאת? זה הרב יעקב יוסף, זה ארץ היקו איש ואחר, בנו של מרן. הרב יעקב יוסף היה אומר, אנשים מתעוררים באמצע הלילה, לא הולך, לא מצליחים להירדם. תעוררים, לא נרדמים. העצה תתחיל לשמוע שיעורי תורה בלילה, אתה תראה שתישן כמו תינוק, למה? העצה רואה שאתה כל פעם שאתה מתעורר, מה אתה עושה? ישר שומע שיעור תורה. אז יש לו עניין שתהיה יושן, שתישן עוד יותר. הנה היה עכשיו ההילולה שלו של רבי יהודה צדקה, זה תהי קורא שבחה. אביו של מרן משה שבא רבי משה צדקה, השם יחם בטוב, אתה בנעימים. שבא איזה מוכר אחד בשוק מחנה יהודה, שהוא היה מוכר כל מיני לחמים, אז הוא סיפר לרמרן ראש הישיבה, שלא הולך לו בעבודתו, אין קליינטורה, אין קליינטים. אמר לו, רבי יהודה צדקה, מה אתה עושה בזמן שאתה אין קליינטים? הוא מדבר עם ההוא, הוא מסתכל על ההוא, קורא עיתונים, שומע חדשות. אמר לו, תקשיב, מי עכשיו? אתה מקבע עצמך לקרוא את כל יום הספר של הספר תהילים. יום ראשון, אתה קורא את יום ראשון בתהילים. יום, בזמן שאין לך קליינטים. אומר אותו, מה זה קשור עכשיו לקליינטים? אני צריך שבוע לי פרנסה, הרב. אומר, שמעת מה שאמרתי לך? בזמן שאין לך עבודה, שאתה מחפש קליינטים, תקרא, תהילים. טוב, הרב, שלום. עבר שבועיים מאז חזר לאב, כולו מחייר, שמח וטוב לבב. הוא אומר, הוא אומר, ברור השם, לא מפסיקים מלבוא. אמרו, מה הרב עשה? הרב עשה סגולה? אמרו, בואו אני אסביר לך את העניין. אומר, העץ הרע עד עכשיו ראה שאין לך קליינטים, מה אתה עושה? מסתכל בכל מיני עיתונים של טומאה, מסתכל על ההוא, מסתכל שם, מסתכל פה, אז זה היה לו עניין שלא לך קליינטים, ככה הוא מרוויח שגם תעשה עבירות. אבל עכשיו שאין לך קליינטים, מה אתה עושה? ישר קורא תהילים, העץ הרע מתבאס מזה, מה הוא עושה? שולח לך מלא קליינטים, תפיעו לו, תפיעו לו, העיקר שלא יהיה לו זמן לקרוא תהילים. תראו מה זה. כן, כן. לכן מוריי ורבותיי, כמה אדם צריך לדעת שאדם תמיד צריך להיות עיני פיקוחו לעולם הבא שלו. תדעו, אדם עשיר, אדם עני, אדם זה, הכל שטויות, הכל עובר. ימיו של האדם כצל עובר, ולא כצל הצבי ולא כצל האדם, אלא כצל העוף הפורח באוויר. פתאום עומדים, פתאום, מה זה? אז העוף אחד עבר ככה, אז רואים את הצל של בדיוק זה החיים שם, הכל עובר. אומרים, היה אומר מרן ראש הישיבה,
ימיו של האדם לעבד דמה, נכון? ימיו של האדם לעבד דמה. מה הפירוש? שכתוב סתם אדם, שכתוב בתורה סתם אדם, מי זה האדם? שכתוב עכשיו אדם, מי זה? אדם הראשון. אדם הראשון. כמה שנים חי האדם הראשון? חזק וברוך, 930 שנה. הוא היה צריך להיות 1,000 שנה, אבל 70 שנה למי הוא נתן? לדוד המלך. ימיו של האדם שהוא חי 930 שנה לעבל דמה. מי זה עבל? כמה זמן חי העבל? חזק וברוך, עבל הוא היה, שהיה שתי אחים קין ועבל, נכון? פרשת שבוע בראשית מספרת לנו התורה שקין רצח את אח שלו עבל. בן כמה הוא היה עבל? 52 יום. הוא אומר ימיו של האדם 930 שנה לעבד דמה. זה היה כמו, עבר לו כמו 52 יום של עבד. שאדם צריך לדעת, אדם לא לוקח איתו כלום, לא את הבגדים היפים ולא את הרכב המפואר ועוד תאות כסף ועוד דירה ועוד שכירויות להכניס לכיס. כל זה בבלת, שטויות והבלים. מה שאדם לוקח איתו זה עוד שיעור תורה שהוא שומע, עוד לימוד תורה שהוא לומד, עוד צדקה שהוא עושה בסתר, עוד משהו מסיע דעתו מן הכסף ושם את ליבו בתורה ובמצוות ובמעשים טובים. זה האדם צריך לדעת. כל שאר הדברים זה שטויות והבלים. כל אבל הבלים. כמה האדם צריך תמיד לחשוב על העולם הבא שלו. במאה ה-120, מה אתה לוקח איתך? תכלס, עכשיו בוא נדבר דוג כסף, נו ואז מה? זה ילווה את האדם, אתם יודעים, כותב ספר חובת הלבבות. כסף שמור לרעת בעליו, על מה זה נאמר? ירושה. האדם עובד כל החיים, הלך קנה נכס, קנה נכסים, זהו נפטר, מה עכשיו? יאללה, מריבות עם המשפחה. אחד סיפר לי, אבא שלו עשה ירושה מסודרת, הכל מסודר, אין מה להתווכח. וואי, וואי, איזה בלגן עם האחים. עורכי דין, איתו את האבא, רימו אותו, החתימו אותו בלי בעל כוחו. צרות, קודם כל מה עשת בית משפט? הקפיא להם את שלושת הדירות. אף אחד אסור להתקרב, לא שכירות, לא כלום, אסור לגעת בזה, קודם כל. ואיזה מחלוקות, ואיזה מסכן האום מתחפך בקבר, עשה הכל. כותב הזוהר הקדוש שיוצא חלציו של האדם, רבים, זה צער גדול מאוד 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 לנפטר, צער גדול. עכשיו מסכן כל החיים שלו עבד על הדירות האלה, והכל הוא עשה ככה וזה, ובסוף זה הכי לרעתו, כך כותב ספר חובת הלבבות רבי מאיר בחיי בזמן הרמב״ם. מה הפירוש אמור לרעת בעליו? זה הירושה שהוא מוריש לילדיו. הנה, אתה עבדת כל החיים, נכון? עבדת טיפש, היית צריך לקחת את הזמן הזה ללמוד תורה, פחות כסף יותר תדאג לעולם הבא שלך. הם לא היו מתים ברעב, תראה מה אני הייתם. כשאדם צריך תמיד לדעת, לדאוג לעולם הבא שלו. זה העיקר, כל שטויות והבלים. יודעים, יש לנו איזה קרובת משפחה, זקנה באבא, נפטרה מן העולם מבוגרת מאוד. עליה השלום. שהיא באה פה לארץ הקודש ארץ ישראל, המסכנה שמה לב שילדיה לא זכתו ללכת בדרך טובה. ויש לה מבית כמו ארמון, אני אומר לכם, חצר ענקית, ממש חצר ענקית, בגבעתיים, מקום משובח. ושם במעל זה עוד דירה, קוטש, מקום בניין שלה פרטי היה. היא הבינה מה היא, אומרת, לאן הכסף הזה ילך? היא הבינה בדיוק לאיפה זה הולך, מה עשתה? שנתיים לפני פטירתה, הביאה שלושה עורכי דינים, אמרה, אני מקדישה את כל זה הקדש, כל הבניין הזה הקדש. אסור לשום אדם בעולם לגעת במקום הזה. הקדש, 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 שיפתחו בו בתי כנסיות, שעשו עכשיו בגבעתיים, אתם יודעים, זה לא מקום שיש שם הרבה תורה, כן? מוריי ורבותיי, הייתי שם לפני אולי 7 חודשים, לא יאמן כי יסופר. תפילות, שיעורי תורה בגבעתיים. עכשיו באו שהם עשו שם נעל, מקום לבריתות, לשבתות חתן, למקום של שיעורי תורה שמביאים כל מיני רבנים שעבור, אז אין מקום בבית הכנסת, מעלים אותה. אתה רואה איזה חכמה היא? אומרת, עשו לצרות בהתחלה ילדים. מה, הכל הקדש להקדש? אמרה, לא, לא, מי שרוצה שלא ידבר איתי, שילך. דאגה לעולם הבא שלה. תראו כמה קדישים יש שם, כמה שיעורי תורה יש שם. במקום שיש שם מריבות, וילך הכל לכסף לאנשים פורקי עול, הכל הלך לעולם הבא, עולם חסד יבנה, עולם של תורה, מצוות מעשים טובים. חוכמה, חוכמה אמיתית. אלה מגדולי עיראק, בגדדית. חוכמה במקום, ומה? עכשיו אני יודע, אני מכיר את המשפחה הזאת מקרוב.
אף אחד לא רב עם אף אחד. למה? אין להם על מה לריב. אין להם על מה לריב. הם רק רבו, כועסים על האמא, אבל אחרי זה באו, גם עשו להשכרה, וכאילו, מחלו לה, כאילו. לא יודע אם היה... אבל תראו איזה אישה חמה. תראו איך השתבר שמוע המלאך, אני אדם צריך לדאוג לעולם הבא שלו. כל העולם הזה הוא כל עובד וכותב, אז הוא הקדוש, תקשיבו טוב, שאיך יצאת יצאה, איך היצאה מתגבר על האדם, מראה לו כאילו יום המוות עוד איזה 300-400 שנה, זה הוא מדבר אליך, כמו שאם האדם הולך פתאום רואה זקן. מה האדם מרגיש? מה, זה לא קשור אליי, זה עוד איזה 500 שנה נהיה כמוהו. זה לא קשור אליי, כאילו זה לא... כאילו, היום המיטה בכלל אדם לא מסתכל, אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון ברוך חי, שהעץ היה משכיח מהאדם את יום המיטה ומראה לו כאילו זה עוד הרבה זמן. זה שטויות, זה עניין של זמן. זה לא עוד איזה 200, 300, 400 שנה. עניין שעובר, ימיו של האדם כצל עובר. ולמה הוא עושה את זה לאדם? שהאדם לא יחשוב על העולם הבא שלו. על ידי שהאדם חושב שהוא עוד הרבה, אתה יגיע היום שהוא יתחיל לדאוג לעולם הבא שלו, ואז שמגיע הכל כבר מאוחר מדי. הם רואים ואבותיי, כותב הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. מה הפירוש איזה הוא חכם הרואה את הנולד? הרואה את העולם הבא שלו, זה הנולד. שהעולם הזה הכל עובר, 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 אבל איזה הוא חכם רואה את הנולד? תסתכל, תמיד עיניים נשואות, במאה ועשרים שלו, מה הוא ייקח אותו? מה הוא ייקח בידו? את הכסף, את המריבות? אתם יודעים, אומר המדרש משל, שהיה איזה אדם אחד, שאותו האיש היה בן של מלך, בן של מלך, ואותו האיש היה עשיר גדול, היה יודע לעשות עסקים, ביזנים. ואדם שעשיר, הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, אדם שהוא עשיר, מסכן, הוא לא מאמין בחבריו, למה? כל מי שרוצה להיות חבר שלו, למה הוא רוצה להיות חבר שלך? לא בגלל שהוא אוהב אותך, הוא אוהב את הכסף שלך, העיניים שלו על הכסף שלך. הוא אומר יום אחד, אולי אני ארוויח ממנו, אז אחי אני עושה לך כבוד. אני לא מדבר אחד לשלום, אם זה אלו שגבאי צדקה, אלו שעומדים תורה, שעושים בשביל שלמדו תורה. אבל עשיר סתם, כל החברים מסביבו, הוא יודע למה הם חברים שלו בדיוק. אבל אותו הבן של המלך התחבר לכל מיני אנשים מקים ופוחזים. התחיל ללמוד עם מעשיהם, לעשות כל מיני שטויות, להתעסק בכל מיני דברים שאסור להתעסק בהם. כל מיני ארגוני פשע. אביו אמר, תיזהר. יגיע היום שתהיה לבד, שתהיה זרוק. אף אחד לא יסתכל עליך. כולם אוהבים אותך בגלל הכסף שלך. בגלל הארמון של אבא שלך. זה, תיזהר, אין לך שום אדם נאמן. אומר, מה אתה מדבר, אבא, אתה יודע מי אני? רק אני עושה פסט, כולם פה עומדים מול. אמרו, תיזהר, יגיע היום שתצייר באמת עזרה, אף אחד לא אמור לצלך. הנה מוריי ורבותיי, עבור הימים, עבור השנים, יום אחד, אוי ואבוי, התפסו את אותו בן של מלך, הפילו עליו איזה תיק אחד, שחס ושלום הוא מואשם ברצח. באמת הוא היה חף מפשע, היה חף מפשע. אחד הסובבים שלו השימו את זה עליו עוד. ואז הגיע היום שהוא באמת צריך עזרה מחבריו, שהגיע הזמן המשפט, מתחנן, בוא איתי, מישהו שיבוא איתי, אני מתחנן, מישהו שידבר עליי, שיסביר מי אני. הרי להם כמה באמת אני איש צדיק, חף מפשע. שר כולם נעלמו, כאילו לא היו. היה לו חבר אחד טוב, אמר, אתה יודע מה, אני אלווה אותך עד הפתח של הקבר, של המשפט. שם, אתה יודע, אני קרוב משפחה שלך, גם עד שם אני אלווה אותך. אבל היה לו אחד, או, אני איתך. נלחם עליך, בבית משפט אני אעשה להם בלגן שידעו שאתה האמת. והלך, ונכנס איתו, והתחיל לדבר עליו, והופ, בוא השתבח שמו המלא החמים. יצא זכר, חיבק אותו, נשק אותו, אמר לו, תראה, מכל המאות חברים, אתה היחיד שנשארת. אומר המדרש, זה בדיוק האדם. אדם בעולם הזה בא, חושב שהחבר שלו הכי טוב זה הכסף. חושב, החבר זה התאווה שלו, זה האוכל, כל אחד עם השטויות שיש בו בראשו. ואז מגיע היום פקודה, שאדם צריך לתן דין מחשבון במאה ועשרים. בוכה וזועק, או, איזה פחד, עכשיו לאן הוא הולך? הכי קרובי משפחה שלו, עד איפה לוקחים אותו? עד הפתח של הבית משפט, עד הפתח של הקבר שלו. אבל מי ממשיך איתו עליו וממליץ עליו ועומד עליו? זה השיעורי תורה במוסיוף. זה הדברי תורה, זה הצדקה שהוא היה עושה, זה התפילין, זה השחרית, זה המנחה.
השמירת העיניים, זה אסור מירה שישתדל שיהיה לו פלאפון כמו שהשם רוצה. זה ימיץ עליו למעלה חזק. אדם צריך להפנים את זה חזק לתוך ליבו. כמה שיותר לחשוב, לחשוב, לחשוב תמיד. איך שיגיע היום האמיתי, איך שאני אעמוד לפני מלך מלכי המלכים, שיהיה לי מה לדבר, מה נדבר ומה נצטדק. וזה העיקר יקרים, שאיזהו חכם הרואה את הנולד. לכן מוריי ורבותיי, כל אדם ואדם משתדל כמה שיותר בתורה, במצוות, במעשים טובים, שזה הכי מגדל את האדם, שזה הכי מרומם את האדם, שזה מה שהאדם יקר על עצמו. אתם יודעים, יש פה אנשים פה במסייף, הם כל רגע הולכים מבית הכנסת לענות אמן. הופ, קדיש, הופ, פרחו, הופ, קדושה, תועמיד איתה, מה אתה? עוד משהו לעבר, אתם ממלאים את הקופסאות שלהם לעולם הבא. איזה עם ישראל, ומי, אין דבר יותר השני שבא לשיעור תורה. אלו שעומדים תורה, שנזכה אותנו. שתמיד נעשה את צורים קצונו, תמיד דורם שלם, השם יציל אותו מעין הרע. מעצם כל חיים חרדות, השם ישמור על כל חיילי ישראל, על כל עם ישראל. זכה שהשם ישתנו פעש למען אתה רפאלה בן קרמלה, ואתה בן שרה שרית, אביגל אורת שם שמזל, מראתי מאורה לבצרה. הרי יש מוהבים של המצרים, מתוך שם המצרים, נזכה לגדולה של הרבה החמים. למה שהשכמו במהרה ובאמנו אמן. בעזרת השם, שבוע הבא, נמשיך ונסיים, נדבר בלכות ברקים ורעמים. ועכשיו הגיע רבי דוד הכהן, ברוך הבא כבוד הרב, בא ממרחקים, מסירות נפש, בנם של קדושים, בכבוד הרב רבי דוד הכהן, שמעו שיעור בחינם, שיעור, אני הייתי עכשיו הרב המקדים, עכשיו הנה השיעור המקורי, בכבוד רבי דוד, בכבוד, בכבוד, רבי דוד, דוד הכהן.